בעזרת השם נעשה ונצליח. היום בעזרת השם נלמד את המשנה הבאה במסכת אבות. המשנה שבעל הממרה שאומר אותה זה רבי יהושע, שהוא גם מתלמידי רבי יוחנן בן זכאי. רבי יהושע אומר, עין הרע ויצר הרע ושנאת הבריות מוציאים את האדם מן העולם. אז כמו שאנחנו למדנו במשניות הקודמות, שכל אחד מהתנאים בא ואמר שלושה דברים. אז הוא בא ואמר פה רבי יהושע, עין הרע ויצר הרע ושנאת הבריות מוציאים את האדם מן העולם. מה זה עין הרע? אז היום רגילים להגיד, כל דבר שקורה לאדם, אומרים, או, זה עין הרע, בן אדם חולה, עין הרע, בן אדם עושה תאונה, עין הרע, בן אדם, נכון? הגדר של עין הרע, הגמרא אומרת, שכמה אנשים מתים בעין הרע? צדיק ת' מתים בעין הרע, ואחד בדרך ארץ. מה זה אומר? זה אומר שאנשים יש להם עיניים גדולות. זה מה שאומר קודם כל. וזה אומר שאנשים לא מפסיקים להסתכל על השני. יש מחלוקת בגמרא. זה גמרא בדף, בבא מציעא בדף קופזה עין עמוד ב'. שומרים שבמקומות של דברים אחרים, אבל רב, זה דעת רב, שאומר שהרוב מתים בעין הרע, ובמילא מפרש רב, והסיר השם ממך כל חולי וכל מדווה מצרים הרעים, פסוק בדברים זין תתוו. מסביר רב, מה פירוש והסיר השם ממך כל חולי? אומר פשוט, הוא מסיר ממך שלא ישלוט עליך עין הרע. במילא, אף חולי לא יבוא עליך. לא יגע לך בזקן, לא יגיע לך חולאים, לא יעשו לך שום דבר. למה? כי אין עין הרע. על זה אומרים פעם, היה פעם איזה בן אדם אחד. הלך עם חבר שלו, אתם ראו איזה ספינה בים. זה אומר לו, וואו, איזה ספינה יפה. על המקום טבע הספינה. חבר שלו אומר לו, איזה עין יש לך? פוצץ לשני העין. כל אחד עם העין שלו יכול לעשות משהו. אז, אבל מאיפה זה מגיע המושג הזה של עין הרע? מאיפה מגיע הדבר הזה? מה זה עין הרע? אז העין הרע שפה המשנה מסבירה, זה לא העין הזאת שמגיעה להזיק. זה התוצאה. זה המקור. מה המקור? המקור עין הרע, רבנו יונה מסביר, מי שאינו שמח בחלקו ועוין את חברו העשיר ממנו. מתי יעשה עושר גדול כמוהו והוא גורם רע לעצמו? מה הוא? הוא רוצה גם. עכשיו, בגלל שהוא רוצה גם ואין לו, אז הוא מטיל עין הרע. העין הרע, הוא כותב, וכאשר אמרו חכמי הטבע, הרע הזה שהוא מוציא מהעין שלו, ההסתכלות הזאת, זה שורף את עצמו ושורף את אותו דבר. כן, זה מגיע מכינה. עכשיו הדבר הזה, לא אצל כולם יש את זה, יש אנשים שזה שולט יותר, יש אנשים שעין הרע פחות, אבל הדבר הזה בעצם גם בא להגיד, אתה נולדת בעולם, אם יש לך את העין הרע, אין. אתה תגמור את החיים שלך לא בצד הטוב. כל הזמן אתה תרצה, כל הזמן אתה תחתור, כל הזמן אתה לא תסתפק, כל הזמן אתה לא תפסיק, כל הזמן... לא להיות רגוע, זה יאכל לך את הלב, זה יוציא לך את הנשמה בדרך טובה, בדרך רגועה. לאט לאט יוציא לך את הנשמה עם פינצטה. יש אנשים קונים רכב חדש והם כותבים מאחורה שלט, ימותו הקנאים. הם לא מתכוונים לברך אותך, אבל מה הפירוש של המציאות הזה? באמת ימותו הקנאים, אדם שהוא קנאי הוא ימות. הקנאה הורגת אותו. הקנאה, עין הרע הזאת, עין הרע. שהוא רואה בן אדם, לא טוב לו על הלב. לא טוב לו על הלב, שהשני יש כל כך הרבה ואני אין. עכשיו יש כמה דינים בגלל העין הרע הזאת. העין הרע הזאת זה לא סתם. הגמרא בבבא בתרא, בדף ב' עמוד ב', כותבת שאסור לאדם לעמוד על שדה חברו בשעה שהיא עומדת בקמותיה.
מה הכוונה? בן אדם יש לו שדה. השדה היא יפה, היא מסודרת, הכל. חבר שלו עומד מסתכל, אסור לו. למה? משום דקל ילה בעיני, העיניים שלך יכולות להזיק. אותו דבר הגמרא בבבא מציעא, דף למד עמוד א', כותבת שטלית של אבדה, אדם מצא טלית, מצא איזה בגד, אסור לשלוח אותה בפני רבים. כי העין הרע תזיק. לשטוח אותה, פעם היו מעבררים את הבגדים, אז שוטחים אותה בחוץ. אז אם תשים את זה בחוץ, כל מי שעובר רואה את זה. רואה את זה יכול להזיק לה. איך? מהעיניים. הגמרא בברכות דף נ"ה עמוד ב' כותבת, אדם שמפחד מהעין הרע, יאמר, אני מזרע דיוסף קעתינא דלא שאלת בעין הבישה. זה מובא גם במציע פ"ד עמוד א', וגם בברכות, וגם בפרק יש נוכלין בבבא בתרא קי"ח עמוד ב', ועוד כמה מקומות. עכשיו הרשב"ץ מביא פה דבר מפליא. הרשב"ץ רוצה להסביר איך יכול להיות שעין יכול להזיק. אז הוא מביא שחכמי הטבע אמרו שהאישה בתחילת נידותה, מתי שהיא מתחילה לראות דם נידה, כשתסתכל במראה זכה של זכוכית, יראו בה טיפי דם. המראה, אישה שבתחילת הדם נידות שלה, אם היא תסתכל על זכוכית זכה, זכוכית בהירה, יראו טיפי דם על הזכוכית. אני לא יודע אם היום יש את זה, אבל הוא מעיד את זה, מביא את זה בשם חכמי הטבע, לא חכמי חז"ל. אז הוא אומר אותו דבר, יש אנשים שעם העין שלהם, הם שורפים. עכשיו מה זה גורם? זה גורם גם לעצמו להישרף, זה כמו בומרנג. אתה שולח את זה, זה חוזר אליך. עכשיו הרשב"ץ מביא, לעולם יראה אדם את ביתו של חברו, כמו שרואה את אשתו ואת בניו, שכל המכניס עין הרע בממונו של חברו, מאבד את שלו, ולא עוד, אלא אפילו הוא עצמו. זאת אומרת, אדם שמקנה בחברו ומטיל בו עין הרע, הוא גורם להפסיד את כל ממונו שלו, וגם בר מינן למות מהעולם. עכשיו, בעצם מאיפה מגיע המחשבה הזאת של עין הרע? המחשבה הזאת בעצם מגיעה מחוסר אמונה. חוסר אמונה. למה חוסר אמונה? כי אם אתה מאמין שמה ששלך שלך ומה ששלו שלו, אז מה אתה בא ומסתכל? מה אתה בא ומפריע לו? מה אתה בא ומקטרג עליו? מה אתה בא ומשגע אותו? היה בירושלים לפני 60 שנה. היה חנות בשערי חסד, פה בירושלים, חנות מכולת. יום אחד הגיע אחד התושבים החדשים לשכונה, ופתח עוד חנות מכולת. זה לא היה יפה, הבן אדם שפתח את החנות מכולת הראשונה, כבר היה 30 שנה במקצוע. אז אנשים אמרו לו, אולי תלך, תבקש ממנו רשות, לא יודע, הוא בסדר, הוא מבוגר, אבל הוא לבד. הוא פה כבר 30 שנה? לא אכפת לי, אני מה? מותר לי. מי אמר לך? שאלת רב? לא שאלת רב? אני חושב שמותר, יש לכם בעיה? תלכו, לא רוצה לשאול. מי שרוצה שיקנה אצלי, מי שרוצה שיקנה אצלו. טוב, עובר שבוע אחרי שבוע, הוא רואה, בא, אוטומטית הלקוחות ירדו, זה התחלק לשתיים. בא אותו חן ואני, אותו מוכר של החנות הראשונה, מתקרב אליו לחנות. הוא שם לב לראות אם יש לו בידיים איזה מקל, איזה נבוט, איזה סכין, איזה אקדח, לא יודע, משהו. הוא מתקרב ככה מהר, מהר, מהר. הוא כבר מתגונן, תופס עמדה, אומר לו, שלום, שלום, כן, אתה צריך משהו? אומר לו, כן, אני צריך לדבר איתך כמה דקות, יש לך? כן, מה אתה צריך? הוא היה בטוח שהולך להוריד עליו כל טוב ארץ מצרים, את כל עשרת המכות, ואת כל מה שלקו על הים, ואת כל מה ש... הכל. ואז הוא אומר לו, תקשיב, יש לי דיבור איתך. יש כמה ספקים שאני עם הוותק שלי 30 שנה, הם מכירים אותי, הם אוהבים אותי, דיברתי איתם בשבילך. שיעשו לך הנחה מחיר טוב. אבל מה? אני מייעץ לך, מתי תפנה אליהם? ביום שלישי. יום שלישי הם מקבלים את כל הסחורה, אין להם הרבה מקום במחסן, הם עושים מחיר הכי זול. יום שלישי תפנה אליהם. אמר לו, מה, מה, מה? אתה בסדר? אתה נורמלי? הכל בסדר? לקחת משהו? מה, מה אתה? אומר לו, מה אתה כאילו בא לעזור לי? אומר לו, בטח. אומר לו, אולי אתה משקר עליי, אולי באמת הם הביאו לי סחורה גנובה, ואז המשטרה תבוא, אומר לו, לא, לא, חס ושלום, אומר לו, אם אתה רוצה, אני אעשה לך את ההזמנה, תרשום על שמי עליי, אין בעיה.
אומר לו, למה אתה עוזר לי? מה יש לך? אומר לו, ולא רק זה. אני אלמד אותך כל מיני שיטות איך לפרסם את העסק שלך יותר. איך אתה עושה? למה אתה עושה לי את זה? מה? אמר לו, אני אסביר לך מה. אני כבר אדם מבוגר. אומר, אני עובד מהבוקר עד הערב. אני לא יכול לסגור את החנות. אם פתאום צריכים טיטולים, צריכים מטרנה, צריכים ירקות, יש לי אחריות. אני לא יכול. אבל מה? סוף סוף אתה הגעת, השתבח שמולד, אני יכול לסגור את זה כל היום. מה תאמר, עם פרנסה? למה? החנות מפרנסת אותי. אלוקים מפרנס אותי. רק מה? עד עכשיו הייתי חייב לעבוד קשה כדי שמסכנים, יהודים פה לא יישארו רעבים. עכשיו בזכותך, תודה רבה, יש לי מנוחה, גם יהיה לי פרנסה. נשק אותו והלך. אותו בן אדם אמר, או שכל הירושלמים פה משוגעים, או שאני המשוגע. הוא עוד עוזר לי. ולמה עוד עוזר לי? הוא אומר לו, תודה רבה על זה שבזכותך אני יכול לנוח. זה בעצם איפה מגיעה המחשבה? שמה ששלך שלך, ומה ששלו שלו. רק מה אתה יכול להרוויח? אתה יכול להרוויח גם חבר על הדרך. אתה יכול להרוויח גם אדם שיתפעל מכוח האמונה שלך. למה לא? אז אם בעצם בן אדם יש לו עין הרע, זה אומר שיש לו בעיה באמונה. יש לו לא רק בעיה באמונה, אלא הוא לא חי בכלל. למי אתה עובד? את מי אתה עובד? אתה עובד את הקדוש ברוך הוא? אתה מקיים מצוות בשביל הקדוש ברוך הוא? אם אתה מקיים מצוות בשביל הקדוש ברוך הוא, סימן שהוא קיים. אם הוא קיים, אז הוא בעצם זה שייתן לך את הפרנסה. אם הוא זה שייתן לך את הפרנסה, אז למה אתה הורג את העולם ומשתגע וטורח ומקנטר ומוציא את זה? ואיך הוא עשה לך, ואיך הוא עשה לך, ואיך זה? ראית? ראית איך הוא עשה לי? ראית איך הוא לכלך עליי בעצם? מה אכפת לך? מה אתה מפחד? שמה? שהלקוחות שלך ילכו? רגע, ממה אתה מתפרנס? מהלקוחות שלך? או שאתה מתפרנס מהקדוש ברוך הוא? אם אתה חושב שאתה מתפרנס מהלקוחות שלך, טוב, אז גם תעבוד אותם. הם אלה שמפרנסים אותך. הם האלוה שלך. אבל אם אתה מודה שהפרנסה שלך היא ממקום אחר בכלל, הפרנסה שלי מאלוקים, ואתה יודע שהפרנסה שלך מאלוקים, אז למה לאורך כל הדרך אתה לא מפסיק להראות לכולם שהפרנסה שלך לא מאלוקים? ממקום אחר? למה לאורך כל הדרך אתה מראה שאתה עושה טעויות, וכל מי שמנסה לפתוח חנות מתחרה, אתה נלחם בו. כל מי שעושה, מה אכפת לך? הפרנסה שלך תבוא בין כה וכה. עין הרע. אין לבן אדם אמונה. והדבר הזה אוכל לו את הלב, ואוכל לו את הלב, ואחרי שגומר לאכול לו את הלב, אוכל לו עוד את הלב, ואוכל לו את הלב, ואוכל לו את הלב, ואז בן אדם, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. וזה קשור בדיוק ליצר הרע. יצר הרע, הרמב"ם מסביר שזה רוב התאווה. מה הפירוש יצר הרע? ברור שיצר הרע מוציא את האדם מן העולם. גם, דרך אגב, גם הוא זה שהוא מלאך המוות, הוא זה שהורג, הוא ממש מוציא את האדם מן העולם. אז מה הפירוש יצר הרע? זה רוב התאווה. היצר הרע מגיע לבן אדם, עושה לו את הכל בצבעים. עושה לו את הכל בפאר, באדר. למה? כל האלה שהרואים, אנשים חוטאים, כמה כסף יש להם, כמה זה, כמה זה, כמה זה. בן אדם מתחיל להתאבות. עכשיו, כשבן אדם מתחיל להתאבות, זה כמו שהוא שותה מים מלוכים. בן אדם שהוא צמא, שותה מים מלוכים, מה קורה? צמא עוד יותר. שותה עוד. צמא עוד יותר, שותה עוד, צמא עוד יותר. והגמרא במסכת סוכה בדף נ"ב עמוד ב', וגם במסכת סנהדרין דף ק"ז עמוד א', מגלה: איבר קטן יש לו לאדם, משביעו רעב מרעיבו שבע. זה על התאווה הזאת של הזנות. שבן אדם חושב, אני אלך עם האישה הזאת, אחר כך אני אלך עם האישה הזאת, ואז אני ארגע, ואז יהיה בסדר. הפוך. כמה שהאדם יותר מונע את הדבר הזה, משביעו רעב מרעיבו שבע. זה דומה ל... אדם שיש לו גירודים ברגל, יש לו איזה אקזמה ברגל, ואז הוא מתחיל לגרד. כשהוא מגרד, הוא אומר, אני אעשה איזה גירוד אחד ויעצור. והגירוד גורר גירוד, גורר גירוד, כבר רואה לו דם, והוא ממשיך. אדם שהוא עם תאווה, הוא ימות, ולא יפסיק עם התאווה שלו. ימות. עד כדי כך, יש ספר רוחות מספרות, של רבי יהודה פתיה, דבר מפחיד. הוא מספר שם על רוחות, שנכנסו לתוך הגופות של האנשים, והוא דיבר איתם, כדי לתקן אותם, כדי להוציא אותם.
אחד מהרוחות שנכנסו זה היה נואף, שלא הפסיק לנאוף, ועשה עבירות עד בלי די, ועל זה הנישו אותו, ועל זה רדפו אותו. והוא נכנס בגוף של איזה אישה. ותוך כדי שהרב פתיה מדבר איתו, הרוח הזאת, הוא עושה מעשים בגוף של האישה. מה אתה משוגע? אתה רואה שאתה מקבל גיהנום, אתה רואה שאתה... הוא אומר לרב פתיה, אני לא יכול להפסיק. לא יכול להפסיק, כבר אתה רוח. מה אתה רוצה? אתה כבר לא בן אדם. אתה כבר לא גוף, מה? רוח. לא יכול להפסיק. זה מה שכתוב, ויצר הרע. הדבר שיש לו תאווה של יצר הרע, זה דבר נורא. אבל מה, יש עוד דבר של יצר הרע. הגמרא אומרת, בכמה מקומות, שיש דבר מיוחד במינות. מה הדבר מיוחד במינות? מינות זה כפירה. מינות זה רצון לעבוד עבודה זרה וכו' וכו'. והגמרא קוראת לזה מינות משחה. מינות היא זו שמושכת. מה כל כך מושך במינות? מה כל כך מושך? אז הגמרא במסכת סנהדרין בדף קב עמוד ב מספרת על זה שרב אשי אמר לתלמידים שלו, מחר אנחנו נלמד על מנשה, חברנו. אמר לו, למה, אני חבר שלך? ואז הוא אמר לו איזה דין בהלכות פציעת הפת, ואז הוא אמר לו, איך עבדת עבודה זרה? הוא אמר לרב אשי, אם אתה היית בדור שלנו, היית מרים את הגלימה ורץ בשביל לעבוד עבודה זרה. היה תאווה מיוחדת לעבוד עבודה זרה. דבר מופלא. לא שהם לא היו תלמידי חכמים. היו. רק מה? היה תאווה מיוחדת נורא. והגמרא בעבודה זרה בדף כ"ז עמוד ב' כותבת, מספרת על בן דמה, בן אחותו של רבי ישמעאל. קישון נחש, הוא היה תלמיד חכם עצום, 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 עצום. איך אנחנו יודעים שהוא היה תלמיד חכם עצום? כי יש ממנו כמה ממרות. בתוספתא, בגמרא, יש בתוספתא שבועות, פרק ג' הלכה ד', יש בתלמוד בבלי, במסכת ברכות, דף נ"ו עמוד ב', שם זה, הוא שאל אותו איזה שאלה, לא כל כך בדיני תורה, אבל הוא היה קשור מאוד לרבי ישמעאל. הוא היה התלמיד שלו, זה היה נראה. עוד יותר, איך הוא הגדיר אותו? אם אנחנו נראה לפי איך שהוא הגדיר אותו, הוא הגדיר אותו טהור. אנחנו תכף נראה מה זה. אז היה בן דמה הזה, קישון נחש. קיש אותו נחש. אז הוא אמר לרבי ישמעאל, יש לי ראייה, יש לי איזה תרופה, אצל איזה מין אחד. האם אני יכול ללכת להתרפות? יכול להתרפות ממנו. אמר לו, לא. אמר לו, בבקשה, תתיר לי, ואני אביא לך ראייה שמותר, עכשיו אני הולך למות. אמר לו, לא. עכשיו, אולי סתם, אמרנו שהוא היה תלמיד חכם, הגמרא במנחות, דף צדיק ט' עמוד ב' כותבת, שאל בן דמה בן אחותו של רבי ישמעאל את רבי ישמעאל, כגון אני שלמדתי את כל התורה כולה. האם אני יכול ללמוד חוכמה יוונית או לא? בן דמה הזה אומר לרבי ישמעאל, למדתי את כל התורה כולה. הכל, הכל, הכל. אני יכול ללמוד עכשיו חוכמה יוונית? אמר לו, כתוב, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, והגית בו יומם ולילה. תמצא שעה שהיא לא יום ולא לילה, אז מותר. אבל אין כזה דבר, אז לכן אסור לך. אז הוא היה תלמיד חכם. הוא ידע, הוא אמר לרבי ישמעאל, תתיר לי, ואני אביא לך ראיה מהתורה שמותר לי.
לא הספיק לגמור את הדבר עד שיצא נשמתו ומת. קרא עליו רבי ישמעאל, אשריך בן דמה, שגופך טהור ויצאה נשמתך בטהרה, ולא עברת על דברי חבריך שהיו אומרים, פורץ גדר ישכן ונחש. אז שואלת הגמרא, מה כל כך, מיוחד בדבר הזה? למה הוא אסר לו? מה, זה פיקוח נפש, מה הוא יכול לעשות? הוא לא הולך לעבוד עבודה זרה. אומרת הגמרא, שאני מינות דמשך. מינות? לא מתעסקים, לא מתקרבים. וזה נפסק גם להלכה. הרמב״ם, בהלכות רוצח ושמירת הנפש, פרק י' ב', הלכה ת', כותב, אסור לקח רפואה מן הגוי, אלא אם כן התייאשו ממנו שיחיה. ואסור להתרפות מן המין, ואף על פי שנתייאשו ממנו, שמה ימשכו אחריו. אסור. אז יש חמין שהוא רופא גדול. כולם מתרפים אצלו. כולם, צערנו, יש פה בארץ, הגיעו קבוצה של מיסיונרים, ימח שמם וזכרם, הם רוצים להראות שיש כוח לישו. הם מגיעים לאנשים חילונים, אנשים שלא יודעים תורה ומצוות, שהם חולים, והם מרפים אותם בשם ישו. אני מאמין שיכול להיות שאפשר לרפאת בשם ישו, כי כוח התאומה יש לה כוח חזק. זהו. באים, מברכים אותם בשם ישו ומתרפים. יכול להיות שזה שקר, יכול להיות שזה אמת, לא משנה מה. אבל הדבר הזה בעצם, מה זה שאני מינו דמשך? עכשיו מצד שני, את השבת מחללים על כזה דבר. כל התורה כולם מחללים. ללכת להשיג תרופה לרופא, אתה מותר לחלל שבת, אבל ללכת למין לקבל את התרופה, אסור לך? אסור. שכאילו מין זה רק יהודי, לא גוי. יפה. אז על הדבר הזה, האם מין הוא יהודי או גוי, יש לנו את הגמרא במסכת חולין, בדף י"ג עמוד ב', שזה הם בעצם חשבו ששם זה המקור, ששם הגמרא כותבת, שמינים הם בין יהודים ובין גויים. רק מה, יש כאלה שאומרים שהיום אין הרבה מינים, כיוון שאין הרבה אנשים שהם אדוקים בעבודה זרה. סתם גוי, הוא לא בטוח שהוא אדוק בעבודה זרה. יש המון נוצרים שהם חושבים שישו משיח, שישו לא אלוה. ולא כל דבר שהם עושים, מין, זה הכוונה כומר לעבודה זרה. בן אדם שהוא אדוק לעבודה זרה. כל דבר שאפשר להכניס עבודה זרה, הוא מכניס. כל דבר הוא מכניס. אתה מדבר איתו על זה, מכניס. יש לצערנו אפילו יהודים כאלה. וודאי שיש גויים כאלה. עכשיו, בזמן חזל, הגמרא בברכות דף כ"ח עמוד ב' כותבת שתקנו ברכה מיוחדת. ברכת המינים ביבנה תקנוה. כנגד אותם המינים האלה שהיו באים. וזה תיקן אותה שמואל הקטן. עכשיו הגמרא אומרת, בדף כ"ט עמוד ב' בברכות, אם בן אדם הלך חזן ודילג את הברכה הזאת של המינים, לא מעלים אותו יותר חזן. כי חוששים אולי הוא מין והוא לא רוצה לקלל את עצמו. עכשיו בוא נחשוב רגע, במי מדובר? בן אדם שמגיע לבית כנסת, יכול להיות שהוא גם רב של בית כנסת, כן? שים לב. הוא עולה להיות חזן. אין סיבה אחרת לפסול אותו. למה? הוא לא מחלל שבת בפרסיה, הוא לא נשוי לגויה. טעה ודילג ברכה אחת. חיישין אנשי ממינו. איך חיישין אנשי ממינו? אתה רואה אותו אולי שומר שבת, אתה רואה אותו עושה הכל. הרי לא מדובר שעל משהו אחר אתה פוסל אותו. רק בגלל זה. לפי דברי הגמרא, מעלים אותו מלהיות חזן. זהו. כן. כי גוי לא מצטער. אבל אני אומר, אבל איזה יהודי? יהודי שמגיע לבית כנסת. יהודי שמה? שומר שבת. יהודי שמה? יכול להיות שהוא גם איזה רב באיזה חור בדרום ג'מייקה. אבל יש לו נטייה לנצרות. יש לו נטייה למינים. והוא בא ועוזר למיסיונרים. והוא בא ותומך ב... למה לא? Okay. עכשיו הגמרא מביאה כמה וכמה ויכוחים שהיו בין המינים
עם ישראל וכולי, בין הצדיקים לבין הרשעים, והגמרא מביאה כל מיני תשובות. אם זה בבבא בתרא דף צדיק א עמוד א, הגמרא מגלה מה השם של אמא של אברהם, אמתלאי בת קורנבו, מה השם של אמא של דוד, ניצבת בת עדהאל. למה היא נפקמינה, אמרת הגמרא, לתשובת המינים. שהמינים יגידו, או, אתם מדברים על אברהם אבינו ואפילו אתם לא יודעים את השם של אמא שלו. סתם. והגמרא בסנהדרין כותבת בדף ל"ח עמוד ב', כל, אמר רבי יוחנן, כל מקום שפקרו המינים, תשובתם בצדם. המינים היו מחפשים פסוקים בתוך התורה כדי לקנטר. פסוק אחד אומר, נעשה אדם בצלמנו, אז כאילו יש כמה אלוקים. מיד כתוב, העברה אלוקים את האדם בצלמו, שרק אלוקים ברע. וככה כמה הגמרא מביאה עוד כמה פסוקים. עכשיו בעצם, הגדר של מינות, יש כמה גדרים למינות, יש כמה דרגות. אחד מההגדרות הפשוטות של מין זה כומר לעבודה זרה. שנייה. כומר לעבודה זרה. מה זה אומר? פסקי הריד, אחד מהראשונים, כותב, בעבודה זרה, בדף כ"ז עמוד ב', מה הפירוש? שני מינות דמשך, פירוש. תדיר המינים מפתים את ישראל למושכן למינות. וילקח אפילו חיי שעה אסור להתרפות מהם, ומינים הן הכומרים שהן אדוקים לעבודה זרה. פורש. מי זה מינים? גויים. ואומרת הגמרא, אומר התוספות ריד, היה אחד מהתלמידים של ישו, יעקב מנאה. זה היה מין מתלמידי ישו הנוצרי. היה גם גוי וגם יהודי. תורי מינים, כמורים לעבודה זרה. במגן אבות לרשבץ, הוא מביא שמה שדרשו חז"ל, ואל תקרב אל פתח ביתה, זו מינות. אסור אפילו להתקרב. כלום, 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 כלום. למה? הרחק מעליך דרכך זו מינות. ככה הגמרא בעבודה זרה, דף י"ז, דורשת. כי בעצם הדבר הזה, זה מינות שהיא גורמת לקלקול ולהרוס הכל. יש בשו"ת משנה הלכות, חלק ט"ז סימן ל"ב. שאלו אותו, האם הוא יכול אדם למסור שיעור תורה בבית כנסת רפורמי? אז השאלה הייתה ככה, הוא בדבר שאלתו בעניין שנהיה מחלוקת בעיר שלו, של השואל, שכמה רבנים רצו להרצות שיעורים בבית כנסת של רפורמים וללמד אותם תורה. והשואל מחה, אמר אסור. והרבנים אמרו שכן מותר, יש רבנים שהתירו. מה לעשות? אז הוא מביא, עכשיו זה מצד אחד מחשבה שאולי אפשר להציל. מצד שני, כן, מצד שני מה לעשות? אז קודם כל הוא מביא בהתחלה שהרב משה פיינשטיין יש לו תשובה הפוכה. פשוט אגרות משה, יורה דעה, חלק א' סימן קל"ט, מלמד שהיה מלמד וקיבל משרה אצל כופרים רפורמים לנהל תלמוד תורה שלהם. כן.
והוא היה גם מנהל תלמוד תורה אחר של חרדים, של אורתודוקסים. אז הגיעו ואנשים אמרו לו, אתה לא יכול, מה, יצא קלקול. אתה יכול, אתה מנהל פה, אתה מנהל פה. עכשיו הוא אומר, כיוון שהוא מנהל אצל הרפורמים, בעצם הוא צריך ללמד אותם לפי מה שהרפורמים רוצים. אז במקום שאתה מחנך אותם למצוות, אתה מחנך אותם להיות רפורמים. ואז הוא מסיים במשפט הזה. יש חשש שלא רק שלא יצליח להשפיע עליהם לטובה, אדרבה, יותר קרוב להיפוך, שהוא יתקלקל. כי שאני מינו דמשך, על הרפורמים. מה הרב משה פיינשטיין אומר שכאילו, בסוף אנחנו לא בגלל שהוא יכול לעצמו, אפילו שהוא מנהל, הוא יכול לעצמו להפוך למינות. הוא עצמו, לא שאתה תצליח להשפיע עליהם, עוד הפוך זה יהיה. כן? Okay. עכשיו, אז עכשיו נחזור חזרה לשו"ת משנה הלכות חלק ט"ז, שהוא שמה מביא האם אפשר ללכת למסור שיעורים אצל הרפורמים. אז הוא כותב שפשוט שכל התכנסות עם הרפורמים אסור, אפילו שכוונתו לטובה כדי שיחזרו בתשובה, מכל מקום יש חשש שיימשך אחריהם. עכשיו זה רק בכנסת הרפורמי, לא כאילו אם זה בית, זה כולם שם הרפורמים. כן, בבית כנסת. כן. אבל מה? גם זה צריך לדעת איך להיזהר. והוא כותב ככה, אין להיכנס לבתי כנסיות שלהם לשום דבר. ואפילו אם הם עושים חתונה שם, ויש להם איזה אולם, אל תיכנס. אפילו באולם שלהם, כאילו זה לא מחובר ל... כן, הוא אומר, אם תשמע לי, אומר, לא מעיקר הדין, לא חייב, אל תיכנס. תראה להם שאנחנו... הוא אומר, אפילו אם בן אדם יגיד, אני רוצה להחזיר בתשובה, הוא אומר, יש שתי דרכים, בן אדם שהוא טבע בנהר. יש דרך אחת שאדם קופץ לתוך המים ומציל אותו. יש דרך אחרת שזורקים לו חבל. כשבן אדם קופץ לתוך הנהר, יש סיכוי שגם אתה תטבע. תזרוק לו חבל. זרוק לו דיסק מהחלון. שלח לו מייל. אל תכניס את עצמך לתוך הנהר, אתה יכול למות. אז הדבר הזה בעצם נחזור חזרה למשנה, ויצר הרע. זנות ומינות, שתיהם הם משך. מה זה משך? הם מושכים את האדם. יש הרבה אנשים כשהם מגיעים לסוג של אמונה, סוג של אמונה בשטויות, אז על זה הם מוכנים למסור את הנפש שלהם. למה? כי הקדוש ברוך הוא ברא את האדם מאמין. כל בן אדם יש לו אמונה. אפילו האתאיסט הכי גדול, הוא מאמין שלא צריך להאמין. יש אחד מאמין בסגולות טיפשיות, יש אחד מאמין בזה, יש אחד מאמין בחוט אדום, יש אחד מאמין בנעל. יש אחד מאמין בשור, בקרניים של שור, כל אחד מאמין בשטויות שלו. אז אם בן אדם אין לו את האמונה, אז הוא הולך ונהיה קנאי לשטויות. שטויות. אז היצר הרע הזה בעצם מכניס לו תאווה להאמין בשטויות. הוא הולך למסגדים, הולך לכנסיות, מאמין בשטויות, עושה חומר, מוסר את נפשו. והוא אומר, אני נהנה. אני נהנה מזה שיש עוד אנשים מאמינים בישו. זה אתה, סוג של תאווה. סוג של שני מינו דמשך. מינות היא מושכת, מושכת אותך, כמו שבן אדם, כמו שאישה שמקולקלת יכולה למשוך את הבן אדם, אישה שהיא פרוצה יכולה להפיל אותו לאבדון, אותו דבר מינות. ובאמת, זה הפסוק כמו שאנחנו אמרנו, יש פסוק במשלי. הרחק מעליה דרכך ואל תקרב אל פתח ביתה. פן תיתן לאחרים עודיך, ושנותיך לאכזרי. שם זה מדובר בפשטות על עניינים של פריצות. אישה שהיא פרוצה. ודורשת הגמרא בעבודה זרה בדף י"ז עמוד א'. זה מובא גם בעבודת רבי נתן בפרק ג'. הרחק מעליה דרכך, זו מינות, ואל תקרב אל פתח ביתה, זו זונה.
ביחד. שתיהם יכולים למשוך אותך לאבדון. זה אומר שאם יש לך קשר עם איזה מיסיונר, אם יש לך משהו, תברח, תברח. אותו דבר בפסיקתא, אותו דבר בפסיקתא זוטרתא, במדבר פרשת שלח לך, הרחק מעליה דרכך ואל תקרב אל פתח ביתה. דורשים את הדבר הזה. על מה? על עניינים של זנות. זנות כולם מבינים. ברור שאם בן אדם, אם בן אדם הוא הולך עם אישה פרוצה, הוא ייפול. אבל אם מיסיונר אתה מביא לבית כנסת, לא, זה לא. ושם בפסיקתא כתוב, הוא מוצא אני מר ממוות את האישה. כן, זה פסוק בקהלת זין כפיו. מה זה מוצא אני מר ממוות את האישה? אשר היא מצודים וחרמים ליבה, אסורים ידיה, טוב לפני האלוקים, ימלט ממנה וחוטא ילקט בה. אומר, אומר שלמה המלך, אם אתה רוצה, הדבר הכי טוב תברח מהאישה הזאת. מי זאת האישה הזאת? אומר את הפסיקתא זו דת מינות. אשר היא מצודים וחרמים ליבה אסורים ידיה, שמתאים את האדם כאישה זונה. למה הם מתאים? אישה זונה, איך היא באה לאדם? באה, מפתה אותו, אומרת לו בוא תאכל, בוא תשתה. ככה הגמרא מספרת במסכת סנהדרין. הגמרא מספרת במסכת סנהדרין. בדף קובב, בדף קובב עמוד א', הגמרא שמה מספרת איך הם פיתו בנות מדיין ומואב את עם ישראל. הם עשו חנויות שהיו מוכרים שם כלי פשטן ועשו כלאים, כוונה שתי תאים. הזקנה יושבת בחוץ והילדה מבפנים. ואז כשהיו עם ישראל באים לקנות שם דברים, הזקנה הייתה אומרת מחיר, הצעירה הייתה אומרת מחיר יותר זול. ואז הייתה מכניסה אותו אליה, נותנת לו לאכול, נותנת לו לשתות וכו' וכו', עד שהייתה מחתיאה אותו. אז האישה הפרוצה לא מגיעה לאדם על ההתחלה. אז אותו דבר הם, הם לא מגיעים על האדם, בוא תאמין בישו. בוא בהתחלה אנחנו רק נעשה לך הרצאה על מוטיבציה. מסכים? מוטיבציה. טוב מוטיבציה. נעשה לך הרצאה על שבע דרכים של אינטימיות. נעשה לך הרצאה על איך אפשר לחבר בין ביזנס לחיים. יפה בדיוק כמו האישה הזונה הזאת. שלבים, שלבים. בסוף לוקחים אותך. ומוצא אני מר ממוות את האישה אשר היא מצודים וחרמים ליבה אסורים ידיה שמתאים את האדם כאישה זונה. זה מה שמובא בפסיקתא זוטרתא במדבר פרשת שלח לך. דף קי"ב עמוד ב'. הדבר הזה בעצם מלמד אותנו כמה יצר הרע אדם יש לו תאווה. תאווה להחטיא את הרבים. תאווה לבוא ולהכשיל אחרים. אתה רוצה לעשות עבירות, תעשה. היום אמרתי למישהו שהוא חילוני גמור, שהוא אין לו קשר בכלל לתורה ומצוות, אבל הוא שהוא מפרסם כל מיני דברים של תינופת. אמרתי לו, אתה רוצה לעשות עבירות? תעשה לבד, מה אתה מחטיא את הרבים? אין הבנה לזה. בן אדם אומר, או, גם שעות אחרים יחטאו. התאווה הזאת זה בעצם התאווה של היצר הרע. היצר הרע הזה רוצה לקחת אותך למצב כזה, לאבד אותך מן העולם. לאבד אותך מן העולם. את אותו האדם שחוטא. וזה בעצם מה שכתוב ביצר הרע. בן אדם שכבר נהיה תלמיד של היצר הרע, שזה שני מינות וזנות, שזה מסלול של כל התאוות, והחיבור הזה שהולך ביחד, מינות עם זנות ביחד. זה גומר על האדם. חוץ מהדבר הזה שכבר אנחנו אמרנו שהתאווה הזאת של הזנות היא הורגת את הבן אדם. ובהרצאה שעשינו על כל המחלות וכולי שמה שמביא את האדם שמוציא זרע לבטלה וכולי ואל תיתן לנשים חיליך וכל מה שהרמב״ם כותב וכולי כל הדברים הללו. אז התאווה הזאת בעצם היא גם ממשיכה בשושלת של עין הרע. עין הרע הסברנו בעצם מה זה? בן אדם כל הזמן תאב לעוד לעוד. למה הוא תאב לעוד?
כי הוא לא מאמין, יש לו חיסרון באמונה. זה בדיוק היצר הרע, שהסברנו שזה שתי דברים. תאווה וכפירה. לאיפה זה מגיע? אתה חושב שאין בורא עולם, שאין הכל, שהוא לא זה שמנהיג את העולם, אז היצר הרע אומר, רגע, אם הוא לא מנהיג לך את הפרנסה, אז למה אתה מתפלל אליו? או, אז תרד קצת, תרד, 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 בן אדם יכול להגיע למצב. ממה? מחיסרון באמונה. אז עין הרע ויצר הרע זה ביחד, שתיהם זה עניינים של תאווה עם כפירה. עכשיו מה? בן אדם רואה שיש לו עין הרע, יש לו יצר הרע, בדרך כלל אנשים כאלה הם לא מסתדרים עם אנשים אחרים. למה? כל פעם שהוא רצה מישהו אחר הוא מקנה בו. כל פעם שהוא יש לו תאוות, הוא לא מרסן את התאוות שלו, הוא מתנהג כמו בהמה, אף אחד לא רוצה אותו. אז מה הוא אומר? או, כל האנשים הם לא טובים. שנאת הבריות, זה הבא בתור. פוסל את כולם. אתה אומר לו, למה אתה לא הולך, מתערב איתם? לא, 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 לא. עכשיו הדבר הזה בעצם, מאיפה מגיע אליו? תולדה של עין הרע ויצר הרע. בעצם, כשבן אדם יש לו יצר הרע, שהוא לא מרסן את התאוות שלו, שהוא מתנהג בגסות, כי הוא מעולם לא למד להגיד לעצמו לא. אז אוטומטית, אין לו דפוסי חברה, כי הוא לא יכול לפרגן, הוא לא יודע לפרגן, הוא לא רוצה לפרגן. שנאת הבריות. הברטנורה כותב, רבי עובדיה מברטנורה, אני שמעתי פירוש של שנאת הבריות, אדם קשה שמביא עליו שנאת הבריות וגורם שהכל שונאים אותו. איך הוא מביא עליו? מה זה בהזמנה? אני רוצה שתשנו אותי מהיום עד תולדה של עין הרע ויצר הרע. הרמב״ם מפרש, אדם שלא אוהב אנשים ואוהב לשבת יחידי, סתם. אבל גם בזה יש טעם. למה בן אדם אוהב לשבת יחידי? כי הוא לא רוצה שאנשים כל רגע יגידו לו מה לעשות. אתה לא מתנהג בסדר. איך אתה מתנהג? מה אתה עושה עם החיים שלך? כל היום אתה בתאוות, כל היום אתה בשטויות. אז בעצם כל הדברים הללו, עין הרע, ויצר הרע ושנאת הבריות, זה דבר שגורר דבר. דבר שגורר דבר. הם אלו שמוציאים את האדם מן העולם. הם גומרים את הקריירה. את הקריירה של הבן אדם. אין. בן אדם לא יצליח להחזיק מעמד בחיים האלה בלי הדברים האלה. אם הוא לא מתגבר על הדברים האלה, אלא על התאוות, בלי לרסן את עצמו. בלי. בן אדם שלא יודע לעצור, שלא יודע להגיד לעצמו לא איפה שצריך, שלא יודע לפרגן לאחרים, שזה גם בעצם שורש של תאווה, כי הוא רוצה את כל העולם, כי הוא רוצה את הכל, והוא חושב שכל מה שהוא רואה מגיע לו, זה גורם לו לשנאת הבריות, זה גורם לו להיות אדם מבודד, והאדם מבודד אומר את התורה, לא טוב להיות האדם לבדו, הדבר הזה בעצם גורם לו לחולאים, גורם לו לאיסורים קשים וגורם לו לכל מיני דברים שמאבדים אותו מן העולם. התנא הזה רבי יהושע בן חנניה, רבי יהושע, התנא המופלא הזה, היה לו הרבה ויכוחים עם המינים. הוא הכיר את כל החוכמות, הוא היה חכם גדול, הוא היה גאון בכל חוכמות המדע והפילוסופיה והכל הכל. כבר הסברנו מה היה חוכמתו. והוא בא ואומר לך, אני אומר לך, מה מוציא את העולם, את האדם מן העולם? לא, בן אדם, היום תשאל אצל הרופאים, כמה אנשים מתים, אז יגידו לך תלוי מהמחלה הזאת, ככה, מסיגריות ככה, מזה ככה, מזה ככה. בא רבי ישוע אומר, עזוב אותך, לא סיגריות ולא כל הדברים הללו. יש דבר אחד שכן מוציא. עין הרע, שזה בעצם קשור גם ליצר הרע, וזה מוביל לשנאת הבריות. שזה דבר אחד שמתפצל לשלושה. ובעצם זה תכלול את כל התאוות. אם זה תאווה של אישון, אם זה תאווה של זנות, אם זה תאווה של פריצות, אם זה כל דבר שבן אדם מוכן לבזבז את הדבר שלו, לבזבז את החיים שלו על זה. וזה בעצם
זה גורם לאדם להפסיד את כל החיים. אז כל אדם שהוא בעצם רוצה לחיות, הוא אוהב את החיים. אין בן אדם בדרך כלל שלא אוהב את החיים, אלא אם כן החיים רעים לו. הוא חושב שהם רעים לו, או כל דבר אחר, לא משנה. אבל הדבר הזה, אם בן אדם רוצה ליהנות בחיים, תשמור את הדברים הללו. מעין זה, יש במסכת אבות פרק ד' משנה כ"א, שם בשם רבי אליעזר הכפר אומר, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. שם הוא מוסיף גם עניינים של כבוד, לא כיבדו אותי, כן כיבדו אותי. לפעמים כבוד יכול להרוג בן אדם, חוץ מהקנאה ותאווה. אבל פה בא רבי יהושע ואומר לפני כן, הדבר הזה של עין הרע ויצר הרע ושנאת הבריות, הם מוציאים את האדם מן העולם. למה? כי אם בן אדם לא יודע, כמו שאמרנו, לעצור את עצמו ולרסן את עצמו, זה גומר. זה בעצם אנחנו גם לומדים מפורים. אמן, היה לו עין הרע. הוא לא יכל לראות שיש למרדכי משהו שאין לו. מה היה למרדכי שאין לו? מרדכי היה לו עבד, שקראו לו אמן. לאמן לא היה עבד שקראו לו אמן. מרדכי הרי קנה את אמן לעבד. ולא רק זה, כולם משתחווים לו, והוא תמיד אינו צרה מה עם היהודי הזה, שאחד שלא משתחווה אליי. מנגד, בצד השני, בצד הכותבי של בחיר הבריאה, שזה בעצם משה רבנו, הפוך. כל מה שיש לו הוא נותן לעם ישראל. אפילו הוא אומר לקדוש ברוך הוא, מכן הנה מספריך. אפילו הזכות להיות רשום בתורה, בפרשת כי תישא, פרק למד ב', פסוק למד ב', אומר, מכן הנה מספריך אשר כתבת. ולכן בפרשה הקרובה, בפרשת תצווה, אין זכר למשה רבנו. למה? כי משה רבנו אומר, אני בשבילי לא רוצה כלום. הכל להעניק לאחרים. בעצם הוא, אז הוא בעצם ביטל מעצמו את העין הרע. אין עין הרע, אין מחשבה, או למה הוא קיבל, למה אני לא, למה זה. הפוך. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לשלוח את משה רבנו למצרים, הוא אומר לו, לא, תשלח ביד אהרון, שלח נא ביד תשלח. שאהרון לא יהיה, אולי אהרון יצטער קצת. הוא אומר לו, מה, אתה לא מכיר את אהרון? אני יודע שאהרון רעך ושמח בליבו, אל תדאג. אהרון יהיה מבסוט. אבל בעצם משה רבנו כל הזמן מחפש רק למי לתת, למי לפרגן, למי לתת עוד. ובמילא לכן הוא ביטל את היצר הרע, והוא נלחם עם היצר הרע. והוא הצליח לו, יש מדרש שהוא כותב שכשמשה רבנו נפטר מן העולם, היצר הרע שמח. ואז משה רבנו רץ אחריו ונתן לו מכה. עם המטה שחקוק עליו שם השם, עיוור אותו בעין אחת וכמעט קטל לו את הרגל של השטן. איך הוא יכול לעשות את זה? אם אתה מתמודד ועוצר את העין הרע, אז אתה לא נותן שליטה ליצר הרע. ושנאת הבריות, משה רבנו עם כל מה שעשו עליו, וכל הכתרוגים שכתרגו עליו וניסו וקחו לב בלי סוף. מסר את נפשו בשביל עם ישראל. כל הזמן הוא היה בעל לעם ישראל, ועוד דבר. הוא עושה להם טובות ומחזירים לו רעות. אז זה הדבר שגם קשור לפרשת שבוע, וזה בעצם דרך של כל מנהיג אמיתי, שלא חושב על עצמו, שחושב על כל אדם, כל בן אדם שעוסק במלאכת הקודש, ידע את הדבר הזה. כשאתה עושה במלאכת הקודש, לא צריך לחשוב, רגע, מה יהיה עם הבריות, מה אני אקבל חזרה. לא לשנות את הבריות, אפילו אם הם לא ראויים, אפילו אם הם לא מתנהגים טוב, אפילו שהם מתנהגים מחזירים רעה תחת טובה. צריך להיזהר מזה. הקדוש ברוך הוא יזכנו שנזכה להגדיל תורה ולהאדירה, ולהיזהר מהדברים הללו, ונזכה לעשות רצונו כרצונו, אמן.